שלום לכם, צופים יקרים. המשנה באבות, בפרק רביעי, פותחת בדברים אלו. בן זומה אומר, איזה הוא חכם, מי זה החכם על פי התורה הקדושה? הלומד מכל אדם, אדם שלומד מכולם, ששומע ומקשיב, מאזין, מקבל הרבה קיבולת של ידיעות, של חוכמה, שנאמר מכל מלמדי השכלתי. עוד אומרת המשנה, איזה הוא גיבור? מי זה הגיבור האמיתי? הכובש את יצרו. וזה במובן של מידות. הכובש את יצרו. לפעמים יש מצב של רוגז, של כעס, והוא מעביר על מידותיו. כובש את יצריו. זה הגיבור האמיתי על פי התורה הקדושה. וזה בסיס שיחתנו היום בעזרת השם. קצת על משה רבנו, נביא הנביאים של עם ישראל. משה רבנו, עליו השלום, פרשת שמות, בחומש שמות, יש שם מעשה נפלא ומופלא ביותר. משה רבנו עומד בהר סיני, לפני השכינה, הוא רואה את הסנה, בוער ואיננו אוכל. משה רבנו שבעה ימים ושבעה לילות, עומד לפני השם, והקדוש ברוך הוא משכנע אותו, לך לגאול את עם ישראל, אתה המשיח. ומשה רבנו מסרב. ואומר ריבונו של עולם, שלחנה ביד תשלח. הרי מי היום, עד היום היה מנהיג את עם ישראל? אהרון אחי. שלח בידו את ההנהגה הזו, למשוח, לגאול את עם ישראל. אבל אמר לו הקדוש ברוך הוא, רק אתה, אתה האיש. מה הייתה הטענה של משה רבנו העיקרית? למה הוא סרב ללכת לגאול את עם ישראל? אמר ריבונו של עולם, אני בן 80. אהרון אחי בן 83. הוא אחי הגדול. עד היום הוא המנהיג של עם ישראל. אני עכשיו אגיע. אחיו הצעיר יגיע למצרים, ייקח ממנו את ההנהגה, הוא ייפגע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אתה יודע, אהרון אחיך, הלב שלו זה לב זהב. ורעך ושמח בליבו. יש, לפעמים אדם פוגש את השני, לוחץ לו יד, מזל טוב, מזל טוב על איזה אירוע שהרה אצלו. מזל טוב, לפעמים זו שמחת הפנים, אבל לא שמחת הלב. אמר והעיד הקדוש ברוך הוא על אהרון, ורעך, הוא יראה שאתה מקבל את ההנהגה, אתה הולך להיות מלך, ושמח בליבו, אבל ישמח גם בלב, שמחה אמיתית. כששמע את זה משה, היה מוכן ללכת. ולכן זכה אהרון הכהן לאבני החושן שהיו על החזה. דווקא האבנים האלה כנגד הלב, שהלב שלו היה לב כזה מובחר, ורעך ושמח בליבו. וכך שמשה רבנו שבעה ימים ושבעה לילות. שלא הייתה לאהרון שום מידת קנאה במשה, אלא לעשות הכל את רצון השם. צופים יקרים, אני אספר לכם שתי מעשיות, ששם מתועד מה זו, מה הגדולה הזו שנקראת, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הדברים מובאים בספר הנפלא של החזון איש, אמונה וביטחון. אמנם הספר הוא קטן הכמות, אבל רב האיכות. עם קצת נופך משלי בעזרת השם, והנה המעשה הראשון הראה בזמן שבנו את העיר בני ברק. אז עדיין לא היה את כל הכבישים, את כל המדרכות. החנויות היחידות שהיו, ודאי היה להם פרנסה, כולם צריכים אותם. היה שם בית דפוס אחד בבני ברק. אז היות שאם היה שם איזה עיתון אחד, כולם התפיסו אצלו, את כל הספרים, את כל מה שצריך. ואותו בית דפוס כך עמד והיה משרת את הציבור. יום אחד, מול הבית דפוס, רואים שמתחילים לבנות שם חנות, חנות חדשה. מיום ליום מנסים לברר איזו חנות, אולי מקולת, אולי חנות ירקות, איזו חנות בונים שם. לאחר בירור נודע שבונים שם לא פחות בית דפוס מולו. בכל בני ברק הוא לא מצא איפה לבנות בית דפוס בדיוק מול בית דפוס הקיים. ואז אנשים התחילו קצת לחמם את העסק. אתה לא רואה? מה? הוא לא מתבייש? הוא פותח את אותה חנות מולך, להתחרות בך, איזה אנשים, איזה... הבעל בית דפוס הזה המדובר היה אדם מאוד צדיק. הוא שמע אבל הוא שתק, הוא לא דיבר, הוא לא ענה והוא לא הגיב. והנה יום אחד שממש הבית דפוס כמעט מוכן, הקוסמטיקה האחרונה, מה עשה הבעל את בית דפוס הקודם, הישן, הכוונה שנמצא? הוא בא לחנות החדשה, נכנס פנימה, בוקר טוב! אותו בעל הבית חדש נבעל, מה הוא עושה אצלו בחנות? אמר לו בוקר טוב, מה הוא רוצה, מעניין? אמר לו, תראה, אני בחנות ממול, יש לי גם בית דפוס. אמר לו, אני יודע. תראה, אם תרצה, הטבליות של האותיות יחסרו לך, יש לי הרבה ברזרבה, אני מוכן לתת לך. ואם תרצה קצת ידע, יש לי הרבה ידע של ניסיון של שנים,
תקצה לה איך להפעיל את המכונות, לא תדע דבר, תוכל לשאול אותי בשמחה. והוא רואה שהדברים אמיתיים שניכרים דברי אמת. אמר לו אותו בדפוס שהוא פותח עכשיו החדש, הרי אני נמצא בחנות מולך וייתכן שגם אני אתחרה בך. איך אתה בא לעזור לי? אני לא מבין, תסביר לי. אמר לו, אתה מתחרה? אתה מתחרה בי? אדרבה, אתה עוזר לי. אמר לו, איך אני עוזר לך? ענה לו, מזונותיו של אדם קצובין לו מראשית השנה ועד אחרית שנה. כך חזל במסכת ביצה. הכל קצוב לאדם מראש השנה, קובעים לו סך הכסף שהוא ירוויח כל השנה. אמר לו, עד היום אני הייתי משרת את הציבור בבני ברק בדפוס. רק אני נמצא. אז לעתים אני עובד 8 שעות, 9 שעות. אני חייב לתת לכולם מענה. אבל היום שאתה הבאת ואתה תפתח גם בדפוס, אז אני אעבוד פחות. המזונות שלי ממלא קצובים, אז אתה בא לעזור לי. אני אקבל מה שאני צריך ממלא, היות שהמזונות קצובים, יצאתי ידי חובה. היות שאתה באת, באת לעזור לי. צופים יקרים, תראו איזו השקפה. המזונות של האדם קצובים לו ממלא. ואם זה בא לפתוח חנות, בדיוק כמו החנות שלו, עד רבה, עכשיו הוא יעזור לו. היות שיש לו פחות עבודה. זה המעשה הראשון. המעשה השני שמביא החזון איש באמונה וביטחון. המעשה הזה הראה בירושלים. בירושלים יש קהל חסידים נפלא ביותר, ששם אצלהם, באותה קהילה, הם מאוד מחשיבים את מצוות הכנסת אורחים. אני אקריא לכם מה אומרים חזל בברייתא. אנחנו אומרים את הברייתא הזאת כל בוקר בתפילת שחרית. אומרת הברייתא כך את המילים הללו. אלו דברים שאין להם שיעור, אין להם גבול. הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. עכשיו אומרת הברייתא, אלו דברים שאדם עושה אותם, העושה אותם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, יש לו גם פירות, גם הנאה מהמעשה, גם בעולם הזה, והקרן, הסך הגדול של השכר, הקרן קיימת לו לעולם הבא, קרן קיימת לעולם הבא. מה הם? כיבוד אביהם שמכבדים את אבא ואת אמא. גמילות חסדים שאדם עושה חסד עם הסובבים אותו. וביקור חולים. והכנסת אורחים, והשכמת בית הכנסת, והבאת שלום אין אדם לחברו, או בין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. לימוד תורה זה כנגד הכל, כנגד כל המצוות. הכוונה שאם יהיה לנו עכשיו מוזניים רוחניות כך לשערך מצוות, ונשים את התרי"ג מצוות, 613 מצוות בכף אחת, ואחת מהן מצוות תלמוד תורה שנאמר והגית ביומם ולה בכף השנייה, תלמוד תורה תכריע את כולם כנגד כולם, לא אחת כנגד אחת, היא כנגד כולם מקיפה כנגד הכל. הכוונה שהיא עולה על כולם. אבל עם כל זה, אדם זוכה שמהפירות הוא נהנה מהעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. מה זה אחד הדברים? הכנסת אורחים. הכנסת אורחים מצווה חשובה ביותר. אברהם אבינו, כידוע, לאברהם אבינו היה אוהל מיוחד במינו. והייתה אשל בבאר שבע. כך אומרת התורה הקדושה. מה זה אשל? ראשי תיבות א', אשל אכילה, שין שינה, ולמד לוויה או לינה. או א' זה אכילה, שין זה שתייה, ולמד זה לינה או לוויה. והייתה אשל בבאר שבע. האשל, הכוונה אותו אל שהיה לאברהם אבינו, היה לו אוהל רחב ידיים, והיה פתוח לארבע רוחות העולם שמכל צד לא היו צריכים אפילו להקיף אותו, ישר נכנסים פנימה. כך אברהם אבינו, ובפתח של האוהל, בכניסה הראשית, היה שם מין עץ גדול, שכשהיה אדם נכנס, איך היה אדם, אברהם אבינו מברר מי הוא האדם? אם העץ היה נשאר, והענפים שלו סקופים כלפי מעלה, משמע שהאדם הזה זה אדם לא טוב. ואז אברהם אבינו ידע לטפל בו בצורה הראויה, איך להתנהג אליו. הכוונה שהיה מנסה מאוד לקרב אותו, ומתאמץ עוד קצת, צריך יותר שכנוע. אבל כשהיה אדם נכנס והעץ היה פורס את הענפים שלו, ידע אברהם הבינו שהאדם זה אדם עם נימוסים והליכות, אדם טוב. לכן שם היה יותר קל לקרב אותו תחת כנפי השכינה. ידוע המעשה באברהם הבינו שיום אחד נכנס לאברהם הבינו לתוך אוהל אברהם, אדם כבן 90, אדם זקן. ישר איך שאברהם אבינו קיבל את פניו, שלום אדוני, בבקשה תאכל, הגיש לו אוכל, שתייה, ממש מנסה ככה לשמח אותו בצורה הטובה ביותר, והתחיל להסביר לו, דע לך שיש בורא לעולם שמנהיג את הכל, מסובב הסיבות, הכל ממנו, ואליו צריכים לעבוד,
פתאום האדם הזקן הזה מוציא מהכיס שלו פסל כזו, כזה קטן, אומר, אבא שלי אמר שזה ברת העולם. אומר לו אברהם אבינו, אדוני, אתה אדם כבן 90, ודאי יש לך הרבה ניסיון בחיים. זה ברת העולם, חתיכת עץ, הרי אבא שלי תרח היה בונה את החתיכות עץ האלו, זה עבודה זרה. זה לא, אמר לו כך, מנסה 6 שעות, אברהם אבינו יושב ומנסה להסביר לו על בורא העולם, והאדם הזה מסרב לקבל. אחר 6 שעות קם, בא לצאת מאוהל אברהם, איך שיצא החוצה, ישר נגלה אליו הקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו. אומר לו, אברהם, אברהם, איך נתת לו לצאת? אמר לו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, 6 שעות אני יושב איתו, הוא מסרב, הוא לא מקבל כלום. אמר לו, אברהם, 6 שעות? אני 90 שנה מחכה לו. 90 שנה אני מחכה לו, אתה תך 6 שעות מתייאש? שמע את זה אברהם, אבינו ישר רץ אחריו. תפס אותו, אמר לו, אדוני, בבקשה תיכנס, בחמימות גדולה, תיכנס, תאכל, תשתה, תישן, הכל, בלי שום דבר. כי במשך 3 ימים אברהם אבינו מכבד אותו בכל האפשר. אחרי 3 ימים בא האדם הזה, הרגיש את החמימות, את החום והאהבה, לקח את הפסל הזה, אמר לו, אדוני, בוא תראה, תסתכל על זה, טח, טח, כך, הטיח אותו על הרצפה, בצורה חזקה ביותר, וזהו. וכך היה מקרב, ואברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את האנשים, הכניס אלפים תחת כנפי השכינה, אברהם אבינו, את הנפש אשר אסור בחרן. כך נאמר, הכנסת אורחים זה דבר נפלא ביותר. והנה אותו קהל חסידים שבירושלים, אותה קהילה, היו מאוד מאוד אוהבים להכניס אורחים. לעתים היו מגיעים לשבתות אורחים, והיה גבאי שהיה מסדר את האורחים. למשל, 5 אורחים יש, אז 5 משפחות זוכים לארח אורח בשבת, ואז היה לפי סדר. אמצע שבוע אחד, הגיע אורח לאותו מקום, לאותה שכונה. אז דיבר איתו אחד החסידים, אמר לו, מה דעתך תעשה אצלי שבת, ארוחות, נשמח ביותר, אנחנו אוהבים אורחים. אמר לו, אדרבה, למה לא? אז הוא סיכם איתו שהם בליל שבת יבואו, יתפללו בבית כנסת, וישר לאחר התפילה הוא ייקח אותו לביתו. אמר לו, בסדר. והנה החסיד הזה התפלל קצת באריכות. וכשהוא סיים את התפילה, הוא מחפש את האורח שלו. הוא ראה אותו בתפילה. הוא מחפש אותו, הוא לא מוצא אותו. איפה הוא נמצא? הוא לא הבין, שאל את הגבאי, אמר לו, איפה היהודי הזה שישב כאן? אמר לו, אני שידחתי אותו לכהן. הוא לקח, ראיתי שאין מי שיארח אותו, אז... אמר לו, אבל אני דיברתי איתו במשך השבוע, הוא לא ידעתי, היית אומר לי, טוב, שמע החסיד הדבר הזה, יש אנשים שבאותו רגע, ראית, הוא עשה לי את זה בכוונה, רצה לנקום בי, או דברים מעין אלו, אבל החסיד הזה לימד זכות, ודאי זה היה בטעות, והוא מגיע הביתה, עכשיו בבית, כידוע, בת ישראל שיודעת שיש לה אורח לשבת, אז השולחן, נכון, צריך להיות סעודה של שבת מכובדת, אבל כשיש אורח משתדים עוד קצת, והילדים מאוד שמחים באורחים, האבא הזה בא הביתה, הוא דופק בדלת, שלום, אבא, איפה האורח? אמר להם, אני אספר לכם. הוא סיפר להם את כל מה שהראה, הילדים מאוד הצטערו, ועכשיו, ברוך השם, שבת לפנינו, אמר להם, ממרה כזו ששווה זהב. אמר לאותו משפחה, לאותה משפחה שלו, מיני! או מיניהו התקלה סילאה. הכוונה ממני, או ממנו, או מהמערך עכשיו שמערך אותו, משפחת כהן, התקלה סילאה, הכוונה שם שמיים מתגדל. הרי כרגע, האורח הזה, יש לו איפה לאכול? יש לו. מכבדים אותו? מכבדים אותו. מה זה משנה ממני או ממנו? תראו איזו הנהגה, איזה, זה שיא המידות. זו המידה הנפלאה הזו, זכה למשה רבנו, זכה לאהרון הכהן, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. איך אפשר? לפעמים ישר האישה יכולה לחמם, ככה הוא עשה לך הגבי הזה, בטח עשה בכוונה. לא, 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 מלמדים זכות. מיני או מיני הוא יתקלה סילאה באותה עץ. דבר נפלא ביותר. לכן אמר לו, ורעך ושמח בליבו. והנה בפרשה, בפרשת שמות, בחומה שמות, כתוב את המילים הללו. פסוק אומר, ויגדל הילד ותביאו לבת פרעה ואילה לבן ותקרא שמו משה ותאמר כי מן עמי משיתיהו. מי זאת הייתה? בתיה בת פרעה. בתיה בת פרעה קראה למשה משה. היא נתנה לו את השם משה. למה? אומרת התורה, כי מן עמי משיתיהו. הוא היה ביאור, לקח את ההריסה, ואז על שם זה היא קראה לו משה. אומרים חז"ל במסכת מגילה, למשה רבנו היו 7 שמות. אבא שלו, אמרם, איך קרא לו? אבא שלו קרא לו בשם נפלא ביותר.
לאחר מכהן, אמו קראה לו גם בשם. שבעה שמות, כל אחד נתן לו שם בפני עצמו. אחותו נתנה לו גם שם. מה השם? ירד. למה ירד? שמשה רבנו הוריד תורה לישראל. ועל שם שבזכותו ירד המן במשך 40 שנה במדבר, בזכות משה ירד המן, לכן קראה לו ירד. גם אחיו, אהרון, קרא לו אבי זנוח. למה? שבזמנו עם ישראל, זנח, הכוונה, עזב את העבודה זרה, ובזכות התפילות שלו, הקדוש ברוך הוא כיפר לישראל, לכן אבי זנוח. האומן של משה שהיה קטן, גם קרא לו אבי סוחו. מה זה אבי סוחו? על שם שהוא היה אב הנביאים. משה רבנו, דרגת הנבואה ביותר, כשם שאומר הארי הקדוש, דרגת הנבואה הגדולה ביותר שהייתה, הייתה למשה רבנו. אחריו שמואל הנביא, ומתחת שניהם שאר הנביאים. משה היה אבי הנביאים, בבחינה הזאת, מה זה סוחו? שסוחים ברוח הקודש, רואים למרחוק, מתנבאים, לכן קרא לו אבי סוחו. וסבא שלו כעת קרא לו אביגדור, למה? שהוא גדר את הגזרה של פרעה, כל הבן הילוד היורה תשליחו. הוא גדר את הגזרה, וזכותו גם נעצרה הגזרה הזו. ואז קראו לו כל מיני שמות. אז ודאי וודאי זה דבר מעניין ביותר. למשל אביו אברהם, הקדמנו, אבל לא אמרנו את שמו, יקותיאל. מה זה יקותיאל? יקותיאל, וגם אמו קראה לו בשם, יקותיאל שבזכותו יהיה תקווה לעם ישראל. יקותיאל, וגם מצד חבר, קראו לו גם חבר שחיבר את ישראל לאבים שבשמיים. אז יש לנו שבעה שמות, למה זכה משה רק לשם משה? בזכות מי? בזכות בתיה בת פרעה. לא, היא זכתה בעצם לקרוא לו משה, זה דבר מעניין ביותר. אולי על פי המעשה שאני אספר לכם, יובן מעט. לפני כ-200, בין 200 ל-250 שנה, באוסטריה, היה מעמד עצום. בנו שם את בית הכנסת הראשי לכל אוסטריה. בית הכנסת גדול ביותר, מפואר, הוא היה יותר להיות מפואר. בזמן הנחת אבן הפינה, עשו טקס גדול מאוד מאוד, הגיעו אלפים, כל הנגידים, כל האנשים החשובים, כל הרבנים של אוסטריה, כולם הגיעו לזה. היה שם רבי מאוד חשוב, בעל רוח הקודש. כשהוא הגיע ונשא בדברים, עדיין לא היה את הכסף, היה כבר את השטח, שמו את אבן הפינה, אבל לא היה את הכסף לבנות. תוך כדי שנוסע רבי שם דברים, אמר רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם רואים את אבן הפינה? מי שייתן סך של זהב כנגד האבן, הכוונה כמשקל האבן, כל בקשה שהוא יבקש, אני אמלא. שמעתם? כל בקשה? בעל רוח הקודש, הוא בבחינת צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כל בקשה שיבקש, אני אמלא. התחילו שם העשירים להתלחש. מה המשקל של האבן? 30 קילו, 40 קילו? כמה זה שווה? 5 מיליון, 10 מיליון? התחילו לחשב כל מיני. פתאום יצא קול מאחור, אני מקבל על עצמי, אני אתן את סך האבן. ישר קידמו את האדם הזה שצעק, היה אדם כפרי. אמרו לו, יש לך כסף לשלם? ישר באו שני עדים, אמרו, אנחנו מכירים את האדם הזה, זה אדם עשיר מופלג. החתימו אותו שם על מסמך, עם שני עדים, אמר לו אותו אדם, אותו כפרי, לרבי, אני אביא לך את הכסף תוך כמה ימים. אחר כמה ימים הוא מביא לו את כל השקים של הדינרי זהב, הנה כל הכסף נמצא פה. רבי, אתה אמרת שמי שיביא, אתה תמלא את בקשתו. אמר לו, מה בקשתך? אמר לו, רבי, הקדוש ברוך הוא לא מנע ממני כלום. אני חי בקהילה טובה, יש לי חיים טובים, ברוך השם, עושר מופלג, אישה טובה, אבל דבר אחד אין לי, אין לי המשכיות. אין לי בן, אני רוצה בן. האדם הזה היה אדם מבוגר. אמר לו הרבי, הקשית לשאול, שאם אתה תזכה לבן, זה ממש נס, בגיל כזה להביא בן, זה ממש נס. אבל היות שאני הבטחתי, תן לי 3 ימים, תחזור עוד 3 ימים. האדם, כפרי הזה הלך, אחר 3 ימים חזר. אמר לו הרבי, יש אפשרות לבן, אבל זה יהיה קשה ביותר. אמר לו רבי, תגיד. ענה לו, ביום שאתה תחליט, שאתה מקבל על עצמך את זה, אתה יורד מכל הנכסים שלך להיות אני מרוד. ביום שאשתך תתעבר, אתה תיפטר מהעולם. ביום שאשתך תלד, היא תיפטר מהעולם. 3 תנאים נוראים. אבל בעבור זה, אני מבטיח לכם בן שיעיר את עיני ישראל בתורה. שמע היהודי את הדברים האלו, אמר לו רבי, עכשיו אני מקבל על עצמי. עכשיו. אבל להתחייב על החיים של אשתי אני לא יכול. אני חייב לשאול אותה. אמר לו, תחזור אליי. הלך הכפרי, סיפר לאשתו,
אמרה אישה, מה יש לנו בעולם אם לא נזכה? אמרה לו, אני מקבלת על עצמי גם. אני מוכנה לפסור את חיי, שיהיה לו רק בן כזה צדיק. והנה, הוא חוזר לרבי, הרבי כל כך התרגש. הוא לחץ את ידו והוא בירך אותו מכל הלב. תוך כדי שהכפרים חוזר הביתה, הוא מגיע הביתה, אשתו אומרת, נשברה תחנת הקמח. השליחים שהביאו את הסחורות, תפסו שודדים, לקחו להם, ותוך זמן קצר ירד מכל הנכסים. בדיוק מה שאמר הרבי. אחרי שהיא תקופה, אשתו התעברה. הוא התחיל להרגיש לא טוב, הוא השאיר לצוואה, נפטר. והאישה הזאת עכשיו סוחבת עובר במאה, היא יודעת שעוד מעט כשהיא תלד אותו, היא גם תיפטר מהעולם. וזו בושה גדולה הייתה לה. היות שהיא הייתה באותה עיר שהיו גרים שם, היא הייתה אישה מאוד מפורסמת ועשירה, ופתאום ירדה מהנכסים ובעלה נפטר. בחודש התשיעי החליטה שהיא לא רוצה ללדת פה את הבן, היא הלכה לעיירה סמוכה. תוך כדי שהיא הלכה, התחילו רוחות, סופות, האישה הזאת לא הרגישה טוב, ממש נהייתה חולה מאוד. כשהיא נכנסה לעיירה, כשהיא נכנסה אליה, הגיעה לבית הראשון דווקא שם על הדלת, ממש כמעט גוססת. זה היה הבית של האופה. האופה פותח את הדלת, היו אנשי חסד גדולים. ראו אישה ככה, ממש בחודש שיעי, רוצחה ללדת, לא מרגישה, הכניסו אותה ישר, השכיבו אותה במיטה, אמרה להם, אני צריכה ללדת. ישר קראו לה מיילדת, תוך זמן קצר, נולד הבן. האישה הזאת חיוורת כמו סיד, ונולד הילד. היא ידעה עכשיו, נשאר לה כמה שעות ספורות. זהו. כמו שהרבי אמר על הנכסים ועל הבעל, גם זה מה שיקרה לה. ואז היא ביקשה מהם, אמרה להם, אתם אנשים טובים. תדעו לכם, כל ימי הייתי עובדת את הקדוש ברוך הוא באהבה. כוונה, יש לי זכויות בשמיים. אני מבטיחה לכם שאני אעתיר בשבילכם בשמיים. אני אלמד עליכם זכויות. רק אני מבקש את דבר אחד, תגדלו את הילד הזה. אומר לה הרופא, גברת, את אישה צעירה, את לא, חס ושלום, לא יקרה שום דבר. אמרה לו, אני יודעת, יש גזרה. שהיא אמורה להיפטר מהעולם. אומרת להם, אני מתחננת אליכם, תגדלו את הילד הזה. אמר הרופא ואשתו, חס ושלום, לא יקרה כלום, אבל אם יקרה, אנחנו נגדל את הילד כמו הבן שלנו. היא התחילה לבכות, לקחה אותו, חיבקה אותו, והוא בוכה לה בידיים, ואמרה, הלוואי שהייתי רואה את החופה שלך, הלוואי שהייתי רואה את החופה שלך. התחילו להתלחש, הרופא ואשתו, אמרו לה, גברת, לנו נולדה לפני חודש בת, אם תרצי, נוכל לשדך ביניהם. היא לא הבינה מה הם אומרים, הביאו את ההריסה של הבת, לקחו עוד הריסה, שמו הריסה, לקחו את הילד ממנה, שמו את הילד בהריסה, את התינוק, ושני התינוקים בוכים, הבן והבת, לקחו איזה בד ושמו מסביב עליהם, כך בצורה כמו חופה, כמו חופת נעורים, והילדים בוכים, התינוקות בוכים, והאימא מסתכלת, אמרו לה, הנה חופת נעורים, הנה את רואה את הזיווג שלו, התחילה לפקוד, בכתה, בכתה, עד שנפטרה. ובאמת האופה והאופה, כמובן אשתו, גידלו את הילד הזה כמו הבן שלהם. ממש, הוא הרגיש כמו בבית, אבל הוא ידע שהם לא ההורים האמיתיים. והיות שהוא היה מוצלח ביותר, כשהגיע לבית ספר, הוא היה מספר אחד, לא רק מספר אחד, בכמה דרגות מכולם. כשהגיע לישיבה קטנה, התחיל ללמוד תורה שם, הגיע להישגים כאלו, כולם התחילו לדבר, שמעתם, אילוי, אילוי שבאילויים, אין כמור, איזה מוח, איזה משהו פלא פלאים. והנה כשהגיע כבר לישיבה גדולה, והתחילו לדבר, הגיע לבחרות, התחילו לדבר שידוכים. עכשיו כולם רוצים להשתדך איתו, אתם יודעים למה? אומרים חז'ל בתלמוד, כל המשיא את ביתו לתלמיד חכם, זוכה ונוחל שי עולמות. שי, בגימטריה שין זה 300, ויוד זה 10, 310 עולמות הוא יזכה לעתיד לבוא, דברים רוחניים, מי שמסיא את ביתו לתלמיד חכם יזכה מאוד בשמיים. אולי דרך אגב, אתמול הייתי בהרצאה ברחובות. סוף ההרצאה, נגשו אליי זוג. הבעל שאל כמה שאלות, ביקשו ברכה. אמרתי, אולי תקבלו על עצמכם איזה קבלה, היות שכשאדם רוצה ברכה ומקבל על עצמו קבלה, אז בזכות הקבלה לפעמים הדברים מתקבלים, בעת רצון, לא בגלל הברכה. אלא בגלל הקבלה שמקבל. אמר, מה אני אקבל על עצמי? שאלתי אותו, מה אתה? אמר לי, תראה, אני שומר שבת. מניח תפילין. שומרים על כשרות. אמרתי לו, שבת, יש לך שיעור תורה איפה שאתה גר? אמר לי, כן, לפני התפילה יש שיעור תורה. תקבל על עצמך בלי נדר ללכת? אמר לי, בלי נדר.
אז אמר מי שברך בזכות הקבלה שאתה מקבל על עצמך שיעור תורה, זה הכוח הזה, ביקשו משהו זיווג לבת או משהו מעין זה. האישה גם כן ביקשה איזושהי ברכה, שאלנו אולי גם הגברת תקבל איזו קבלה, אמרה מה אני אקבל, הצענו אולי ברכות השחר, ברכות השחר, גם אישה חייבת ברכות השחר בבוקר, אמרה אני לא יודעת, אני לא רוצה להתחייב, הצעתי אולי 40 יום בלי נדר, אם אפשר אחר כך תמשיכי. אמרה בסדר, 40 יום אקבל על עצמי בלי נדר ברכות השחר. תוך כדי היא מספרת, אבל תדע לך, יש לי בת שהבת הזו התחתנה עם אברך. מה אתה אומר? שימו למה היא שאלה, מה אתה אומר? כי יכול היא רוצה לדעת את חוות דעתי על הדבר הזה. אמרתי לה, אני אגיד לך מה שאומרים חז"ל בגמרא. אומרים חז"ל, היום אברך, כדברי גדולי ישראל, יש לו גדר של תלמיד חכם. אברך שיושב בכולל ולומד תורה, יש לו גדר של תלמיד חכם. אומרים חז"ל בגמרא, כל המשיא את ביתו לתלמיד חכם, זוכה ונוכל שי עולמות. אמרתי להם, אשריכם, אם הייתם יודעים מה זכיתם, הייתם שמחים מאוד. הייתם שמחים מאוד, שמעתם? ואז כולם רצו להשתדך עם הבן הזה של האופה. כולם רצו להשתדך. טוב, תוך כדי שניסו לכאן או לכאן, הציעו הצעות, העשירים הציעו הצעות, אבל הוא דחה את ההצעות. הוא לא קיבל, חשבו שאולי הוא עדיין לא מוכן. יום אחד הציע אחד הרבנים החשובים, העשירים, הצעה נפלאה, אמר לו, אתה תשב על שולחני 10 שנים, ואני אתן לך און, ואל תחשוש לכלום, ויש לי בת לתפארת. אמר לו אותו, הבן של האופה, הוא סירף. אמר לו, בסדר, רק תגיד לי למה, מה הבעיה? כסף לא חסר, בת לתפארת, כליל המידות, מה הבעיה? אמר לו אותו בן של האופה, בעצם זה לא הבן האמיתי, אבל יש לי קלה, מרגע שנולדתי, והקלה שלי זה הבת של האופה. הבת של האופה זו הקלה שלי! והוא התחתן עם ביתו של האופה. היות שכבר החופה נעשתה, ודאי שזה לא חופה אמיתית, אבל כעיקרון של הסימן הזה, נעשתה כבר בינקות. זו הקלה שלי, והוא התחתן עם ביתו של האופה. צופים יקרים, אתם יודעים מי זה האדם הזה שזכה? הרי הבטיח להם הרבי, שהם יזכו לבן שיעיר את עיני ישראל בתורה. קראו לו רבי אליעזר שמואל אידלש. אם מי שיפתח תלמוד בבלי, בתחילת התלמוד בבלי יש את המפרשים. המערשה זה שם מאוד ידוע של אחד מחכמי ישראל הגדולים. המערשה שמו רבי שמואל אליעזר אידלש. זה הוא זכה לכך. והוא זכה לכל הפסגה בזכות ההורים שלו. הביאו אותו לעולם. ומה העולה מהדברים? אידלש, אתם יודעים מי זו אידלש? אידלש זה אשתו של האופה. אמא שלו האמיתית קראו לה גיטל. איך הוא קרא לעצמו? אידלש. על שמה הוא חתם את שמו על שמה, הכוונה רבי אליעזר שמואל אידלש. על שם האופה, זה לא יאומן. כמו אצל משה רבנו. משה רבנו, מי קרא לו שם משה? בתיה בת פרעה. שהיא גידלה אותו, גם כאן היא גידלה אותו, קרה, ודאי שזו לא הלכה, אבל יש לנו סמך גם מפה וגם במשה, וראינו עוד מקום, בנביא גם, בנביא במלאכים ב', שם במעשה עם דוד המלך, כשהיה 3 שנים של רעב, שם נאמר מיכל, שילדה את 5 הבנים בני מיכל. מתי שמענו שמיכל ילדה 5 בנים? לאדריאל. אדריאל זה לא היה בעלה של מיכל, זה היה בעלה של מירב, הבת השנייה של שאול, אלא אומר רש"י שם, מירב ילדה אותם ומיכל גידלה אותם, לכם נקראו על שמה. הנה עוד מקום גם בנביא, שבגלל שהיא גידלה נקראו על שמה. הכוונה זה להראות על המעלה, אז זה אומרים חז"ל. כל המגדל יתום בביתו, נאמר עליו כאילו ילדו, כאילו ילד אותו. לכן כך נקראו על שמה. פלא פלאים. אז לכן משה רבנו זכתה בתיה בת פרעה, שנכנסה לגן עדן, וזכתה למקום מאוד גבוה בשמיים עם האימהות הקדושות, בזכות שהיא זכתה לגדל את משה רבנו. דבר נפלא ביותר. והנה משה רבנו אומר את התורה הקדושה, ואתה ישראל, אומר משה לעם ישראל, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל ממך? כי אם ליראה. משה רבנו אומר לעם ישראל, עם ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? יראת שמיים. לעשות את רצון השם, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, לעשות את רצון השם, זה מה שהשם מבקש.
בכל דבר, בכל עניין, בכל פרט. למשל, כתוב בתורה, שמור את יום השבת לקודשו. זכור את יום השבת, שמור את יום השבת. איך שומרים את השבת? לא נוסעים ברכב, לא מדליקים אש, לא מדליקים חשמל. גם לא מבשלים, שמים פלטה, יש פלטה של שבת, היא לא עולה הרבה, 170-180 שקלים, פלטה חמה. האוכל של שבת על הפלטה זה טעם מיוחד במינו, זה טעם של שבת. שבת והי נפש, מי שמעשן נותן לריאות קצת להירגע, של יממה שלמה להירגע מהאישון, בכלל לא טוב לעשן. זה גם לא, זה מזיק גם לבריאות, אבל לפחות היממה הזאת הוא גם זוכה. ואז בהבדלה, מגיע להבדלה, לוקח את הבשמים, ואת הנר ואת היין, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, מברך, הוא שותה את כוס היין בהבדלה, שכה האדם הזה, היהודי הזה, הבת ישראל הזו, משפחה הנפלאה הזו, לשמור שבת, שבת כהלכתה, מה הם זוכים? זוכים לקיים את רצון השם, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? כי אם לראה את השם, לעשות את מצוותיו, לקיים אותם, הוא היהודי הזה, הצדיק, כל בוקר מניח תפילין, אתה רואה איך הוא איך בבוקר הוא פותח את הסידור, הוא מברך את ברכות השחר, ברכות התורה, לוקח את הנרתיק של התפילין, מוציא את התפילין של היד מהצד השמאלי, מניח, קורח אותם ככה על היד, ואז כנגד הלב, מברך להניח תפילין, קורח שבע כריכות על היד, מחזיק כאן, אחר כך שם את התפילין של הראש, אבל שלא ייפלו על המצח, בצורה כזה, ואחר כך רצועות השחורות לבחוץ, ואז הוא מסדר את הכריכה על היד, ואז שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. איפה זה כתוב במילים הללו? בתורה הקדושה. אותה תורה שמנשקים בשמחת תורה. שם זה כתוב, ואז הוא זוכה. יום אחד הוא הגיע לידיעה כזו, שהוא רוצה קצת להתקדם. עד היום הוא ידע שהוא מתגלח בתער. צופים יקרים, אתם יודעים שאסור להתגלח בתער? כתוב בתורה את המילים הללו, כך. לא תקיפו פאת ראשכם, ולא תשחית את פאת זקניך. יש כאן שתי ציוויים בדבר הזה. יש חמש מקומות בפנים של האדם שהן נקודות קדושות ביותר. שברגע שהוא מעביר שם סכין, הוא עובר את הלב הזה. באותה עת, לא תשחית את פאת זקניך. ואז יום אחד הוא אומר, רגע, אבל איך אני רוצה לראות מסודר? מה הוא עושה? הוא לוקח מכונה, יש מכונות פיליפס מאוד מיוחדות, שהן מגלחות גם בצורה טובה. הוא לא מהדק אותה על הפנים, ואם מהדימות לו הפנים, הוא לוקח קצת טלק. שם קצת על הפנים טלק, ואז זה לא מהדים לו את הפנים, אבל לא ללחוץ בצורה כזאת קרויה. יש מכונות גם שמבקשים מהמוכר מכונה על פי ההלכה. כמה שאפשר, לפחות זה. אבל יש פה עוד איזה אישהו איסור שכדאי מאוד לדעת כשהולכים לספר. כתוב בתורה, כך, כתוב בתורה, לא תקיפו פאת ראשכם. מה זה פאת ראשכם? אם הפדחת זה המצח. מחצי המצח לכיוון הזה, מפזיל לאוזן, עד חצי האוזן, וכל הקטע הזה זה נקרא פאה. עד כאן זה נקרא פאה. יש אומרים עד סוף האוזן, יש אומרים לפחות איפה שהחור שבאוזן מתחתיו, עד כאן. זה נקרא פאה. מחצי המצח, כשמקיפים, הולכים מחצי האוזן אחורה, כל הקטע הזה, המקום הזה אסור שיעבור בו אפילו מכונת גילוח. לכן כשהספר רוצה לסדר את הפאה, לא מרימים את הפאה למעלה וגם לא מקצרים אותה, אלא משאירים אותה לפחות עד הסוף של החור של האוזן, ולא למעלה. פה הקטע הזה צריך להיזהר, ואז שומרים את מצוות השם. לא יומן. מה זה משנה לי עוד קצת למעלה, עוד קצת למטה? עד רבה. ההרגשה האישית שאני עושה את רצון השם, זה הרגשה מיוחדת במינה. עד רבה, אני אגיד לספר לא לגוע כאן. ואז זה דבר טוב ביותר. כל הקטע הזה נקרא פאה, וכתוב לא תקיפו, הכוונה מבחינת להקיף, לעשות את ההיקף של רק השיער כאן בצורה של העגולה, כל הקטע הזה אסור להוריד אותו, וזה חשוב מאוד. להיות שהפנים של היהודי יש להם קדושה, גם בעיניים, בפנים, בכל היהודי הוא עטור קדושה. ואז זה גם ברכה גדולה לעצמו שהוא עושה את הדבר הזה. פלא פלאים. לכן אומר, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה את השם, לעשות מצוותיו. אתם יודעים, היה
האדמו"ר רבי יהושע מקמינקה. האדמו"ר מקמינקה, יש סגולה נפלאה, אני אספר לכם את הסגולה, לאחרונה ראיתי אותה, את הסגולה הזאת, שהיא נמצאת בספרים הקדושים. האדמו"ר רבי יהושע מקמינקה אומר, יש סגולה נפלאה לפרנסה. איפה היא נמצאת? היא נמצאת בתוך סעודה רביעית שאנחנו מרבים לדבר עליה, שיש סעודה מיוחדת במינה שנזקפת לזכות אדוננו דוד מלך ישראל. אומר האדמו"ר מקמינקה, אתה נמצא בתוך הסעודה, סעודה רביעית, מתי היא מתקיימת, מתי מקיימים אותה? במוצאי שבת, אחר ההבדלה, הטוב ביותר 4 שעות מיציאת השבת, אפשר גם עד חצות לילה, אפשר אפילו עד עלות השחר בדיעבד. ואז איך מבצעים את הסעודה הזאת? הטוב ביותר ליטול ידיים, לפצוע על פץ, לאכול מאכל טוב, ולפני שאומרים ברכת המזון, לספר מעשה. כך אומר האדמו"ר מקמינקה, לספר מעשה שאני אספר לכם אותו, מעשה ידוע. ספר את המעשה הזה, וישר ללכת ולהגיד ברכת המזון. מה המעשה הזה אומר? כך, היה יהודי אחד בקרקה, שקראו לו אייזיק. לילה אחד הוא חולם, חולם אייזיק, שבפראג, מתחת לגשר מסוים, יש שם אוצר מתחת לגשר. מה עושה אייזיק? ישר, למחרת, נוסע לאותו מקום לפראג. הוא מגיע לשם, הוא רואה שם פלוגה של חיילים עם הקצין שלהם, הוא חשש להתקרב, שלא יחשדו בו. אבל כשראה אותו הקצין, הוא הגיע אליו, אדוני, מה אתה עושה פה? מה באת לבדוק? אמר לו, אני אספר לך את האמת. אני חלמתי בלילה שיש פה מתחת לגשר הזה אוצר, אז אני באתי. אמר, מה? התחיל לצחוק, צחוק גדול, דברי חלומות. אני גם אתמול בלילה חלמתי שיש בקרקה אדם אחד שקוראים לו אייזיק, מתחת לתנור שלו יש אוצר. אז וכי אני אסע עכשיו לקרקה ואני אחפש את אייזיק ולחפור מתחת לתנור? שמע את זה אייזיק, נרעד. כולו, הוא הבין שמהשמיים שלחו אותו עד פראג, כדי לשמוע מהקצין הזה שמתחת לתנור שלו יש אוצר. ישר חזר במהירות הביתה, התחיל לפרק את התנור, הוציא את האוצר, שמח שמחה גדולה, בנה בית כנסת. היום הבית כנסת הזה זה אתר תיירות, כי מדומני שמישהו אמר לי שרשום את המעשה הזה על הבית כנסת מבחוץ, את המעשה הזה המדובר. והדבר הזה פלא פלאים. אמר האדמו"ר מקמינקה לספר את המעשה הזה, וישר להגיד ברכת המזון במוצאי שבת. הכוונה הבאה לספר לאשתו, האישה לבעלה, או לילדים, או לעצמו, העיקר ישר להסמיך את זה, להיות שבמעשה הזה יש כוח חזק לאמונה שהפרנסה מהקדוש ברוך הוא. ולכן זה סגולה לפרנסת השבוע, אדם שזקוק לפרנסה. ככה אומר האדמו"ר מקמינקה. אבל מה יוצא לנו מהדברים? צופים יקרים, כתוב בתורה, לא בשמיים היא, לא מעבר לים, קרוב הדבר אליך מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. השמחה שלך, האושר שלך, האושר האמיתי, ההצלחה של החיים, והביטוי של החיים האלה שאנחנו חיים בתוכם, זה לעשות את רצון השם. וזה מה שאומר שלמה המלך בקהלת, סוף מגילת קהלת, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, שלמה המלך. שלמה המלך לפני כמעט 3,000 שנה, כל דור ודור חולף, אדם חי 70-80 שנה עד 120 שנה, הולך. עוד יש לו תולדות, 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 כל הדורות. הוא אומר שלמה המלך, דע לך, בסוף הכל נשמע. אחרי שאדם יוצא מהעולם הזה, אחרי 120 שנה, ידוע הכל. כל הביאה שלו לעולם הזה, להכיר את בורא עולם ולקיים את מצוותיו. אחרי 120 שנה שיוצא לבית דין של מעלה, שואלים אותו, בני, ביתי, עשיתם את רצוני? אשרה מי שאומר כן, או לפחות חלק, שמרתי שבת, הנחתי תפילין, שמרתי כשרות, שמרתי 6 שעות בין בשר לחלב, הכוונה אכלתי בשר, לא שתיתי ישר נס קפה, חיכיתי 6 שעות, ועשיתי השתדלויות גדולות מאוד, נזהרתי לא להתגלח בתער, כל מיני מצוות מעשים, עשיתי דברים טובים, אשרה ואשר חלקו. לכן, זה אצלך, מתחת לתנור אצלך בבית, קרוב הדבר אליך מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו, אתה רק צריך להחליט, מהיום אני קצת אתקדם בעבודת השם, לפי הכוחות, לא ללחוץ את עצמו, אלא לפי הכוחות שלי, מה אני יכול לקבל על עצמי? ברכת המזון, אני יכול לקבל על עצמי קידוש ליל שבת, דבר אחד, זה טוב ביותר, מעולה, מוצלח ביותר. פעם אחת שאל אותי יהודי אחד, תראה, אני בליל שבת אומר ברכת המזון. פעם אחת בשבוע אחרי שאני אוכל, יש לי סידור בבית, אני פותח ברכת המזון, אחר שאוכל לחם, רק דווקא הלחם אומרים ברכת המזון. אם אדם אכל אורז ובשר ואכל סלטים מסביב ולא אכל לחם, אפילו שהוא שבע, הוא לא יכול לברך ברכת המזון. רק באכילת לחם הוא יכול לברך ברכת המזון.
וזכן יש גם במזונות שיעור מסוים גבוה מאוד של קביעות סעודה, אבל שאר אוכלים הוא לא יכול לברך ברכת המזון. אומר לי, כל ליל שבת אחר שאני אוכל את החלה ואת הכל, אני מברך ברכת המזון. פעם בשבת, זה טוב או לא טוב? אמרתי לו, אשריך. תדע לך שמה שאתה עושה זה חשוב ביותר. אם תזכה יום אחד להתקדם עוד קצת, גם פעם בשבוע להגיד, או להשתדל יותר, עוד יותר טוב. אבל מה שאתה עושה, תדע לך שאתה עושה דבר חשוב מאוד, אשריך. יהי רצון שהצופים בבית יתמלאו משאלות ליבם לטובה ותזכו לכל טוב.